פגש אותי בסקי, גלשנו בלבן. אמר לי אם תסכימי גם אני מוכן. רק אל תתאפקי, אל תהי כבדה, אני בן 30 וקצת גם אדבר לא ילדה. אז אחרי שלושה ימים במכונית סחורה נסענו לוונציה, הוא הקריא לי בגונדולה שירה. אז איך אפשר לומר לו לא? הוא אל יווני, אז למה אני לא במיטה שלו? עוד קשה לי לשחרר, עוד חושבת על מישהו אחר. איך אפשר בכלל להתגבר על מין טמבל רזה כזה שלא עובד? אוהבת את הרגעים הלילים שלנו עמוקים, כלום לא טעים מאז שהוא עזב. הממתקים מדברים איתי עליו. איזה עדינות יפה. קפה על השולחן, שיחה מלב ולב. אמר לי מה צריכה עוד זמן, אני עוזב. לא רוצה לבד, לא רוצה יותר, כן עצוב לי לישון, ואז עצוב לי התעורר. פתח את זרועותיו הרחבות, אני טובעת. לקח אותי לסיור ברחובות העיר השוקעת. צחקתי רגע בגללו, פחד חלב כשהוא חשף את כל הלב שלו. עוד קשה לי לשחרר, עוד חושבת על מישהו אחר. איך אפשר בכלל להתגבר על מין טמבל רזה כזה שלא עובר? אוהבת את הרגעים הלילים שלנו עמוקים, כלום לא טעים מאז שהוא מדברים איתי עליו.